פנים. רגע, זה ריקוגניזם. אני לא יודעת אני מכיר אותו, אני יכול להשתים לעצמי. מסביר פנים. ו... איזה פונט כתב? ותמיד תמיד אוהב לעזור. בולד. הנה בולד. טוב, אין... טוב, בוא תקריא את זה. אבל כמו שאני מכיר את דני, הפותחן צריך להיות לפחות MP3 עם בלוטוס. הופה, גלול. חולץ פקקים ידוע. אנחנו לא רצינו, רצינו, אבל לא ניסינו לשים לכם מוזיקה. אנחנו הופכים את זה להרבה זמן, אז... אז תשאיר, אהלן. נראה אם זה מוזיקה. לא, אתה תגמור את האוכל הזה, ייקח את זה. אז אתה יכול לזלוג מהחיים, אין את העיר רע. דני, מה זה הבקבוק הזה? אקונומיקה. זה שוטף. מה כאן הולכה לפתחת את המקום? מי עוד... אני רוצה יען, אני רוצה... אה, כי אתה בדרך כלל... אני שותה יען.